אז בוקר טוב לכולם, אני קוראים חגי, אני שמח מאוד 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 לפתוח את המושב הראשון של הכנס הבינתחומי. אז בוקר טוב למעט האנשים שיושבים פה בקהל ולהרבה האנשים שיושבים בזום. כמה מילים לפני שנתחיל היום. מי מכם שהיה אתמול בערב, שנכח אתמול בערב באולם או בזום, ראה שהתחלנו בגדול. והיה באמת ערב מקסים, מקסים, מקסים אתמול, ומאוד מאוד מעניין ומפרה. אז אני מקווה ומאמין שהיום יהיה לנו המשך ישיר של הערב הזה. אני רוצה בכמה מילים לעבור רק על התוכנית של היום, מאוד מאוד בקצר. אנחנו נעשה עכשיו את המושב הראשון, שתפתח אותו דוקטור אפי זיו מיד, ותיתן את ההרצאה שלה, ותדון עליו פרופסור איריס מילנר, שתכף נציג את שתיהן. אנחנו נעשה אחר כך הפסקה קטנה ואז נפתח את המושב השני שיתחיל בספרות ולאחריו דיון פסיכואנליטי שיושב ראש המושב תהיה דוקטור שלומית ידלין גדות עם הרצאה ולאחר מכן דיון של פרופסור אורי אדר ובסוף בסוף יש מושב מיוחד שבו נתנו מקום לדור הצעיר, אני חושב אפשר לקרוא לזה, דוקטורנטים לספרות ודוקטורנטים לפסיכואנליזה תלמידי מחקר בספרות ובפסיכואנליזה שיתנו ככה הרצאות קצרות בסגנון TED מיד לאחר מופע קצר של המשוררת נועם פרטום. אמור להיות לנו ערב בוקר מעניין ומאוד מאוד מפרה, אני מקווה. מילה אחת ליושבי הזום, אנחנו נמצאים פה באולם, אני מניח שגם אנשים שיושבים בבית תהיינה להם שאלות וירצו להעיר הערות וכו'. אנחנו יושבים עם המחשב ומי שיש לו הערות במהלך ההרצאה או לאחרי השאלות ודברים שרוצים להפנות למחשב, אתם יכולים לכתוב בצ'אט בזום ואנחנו לפחות את חלקם נשתדל להעביר פה. זהו, אז אני שמח מאוד לפתוח את המושב הראשון בהרצאתה של דוקטור אפי זיו. אפי זיו היא פסיכותרפיסטית והיא חוקרת תרבות, בעלת קליניקה פרטית בתל אביב, היא מרצה בחוג ללימודי נשים ומגדר ובמרכז האקדמי ללימודי המשך ברפואה באוניברסיטת תל אביב, בתוכנית הליבה שלנו, במסלול ההתייחסותי. אפי היא עמיתה במכון תל אביב לפסיכואנליזה בת זמננו, היא פרסמה מאמרים רבים שעוסקים בצומת שבין פסיכואנליזה ותיאוריה ביקורתית. המאמר האחרון של הגילוי הראיות הוא המאמר השלישי בטרילוגיה של מאמרים שעוסקים כולם בטראומות חברתיות, מה שאפי מכנה טראומות עיקשות, ומה שייכנס גם בתוך ההרצאה של היום. אז אני שמח מאוד, דוקטור אפי זיו.